Willem en Colly, het zeer liberale ena, samen met Zokor. Azai melech shem Monika, azai melech shem Monika, azai melech shem Monika. ואחרי ככלות הכל לבדו היא מלוך נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני לעם שלא להחמיר עליהם שלא להחמיר בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז והמשרה ולא העוז והמשרה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא אדון עולם